שלושה תרגילים לביסות רגשי שאפשר לעשות אותם בבית ורצוי לעשות אותם בבית, והם לוקחים איתם מהמקום שבו אני מבין מה זו נשימה ושליטה רגשית אל תוך היום יום שלנו עם דופו איצ'ימון ג'ינו קמאן. חמש חזרות כל תרגיל, אנחנו נתחיל עכשיו. שיזן תאי, ברכיים כפופות, פנימה, ולנשוף. פנימה, ולנשוף. אכפת לי שכל החזה יתרחב, שהבטן תתמלא עבור. אני מוציא אוויר לאט, בלי לחסום. תרגיל הבא, אותה עמידה, פנימה, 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 שלוש, תרגיל אחרון, נעמוד עם הגב אליכם שלא יבלבל הצדדים. פנימה, חוצה, אצבעות פונות קדימה. אז יש לי נשימה איטית, לא עצורה בשום מקום, יוצאת לאט לאט לאט, מבט גוף, בסדר? מכוונים ביחד לאותו מקום. ו... צד שני בבקשה, דוקו, אצבעות פונות קדימה, נושף את האוויר, בואו נעשה חמש, אחת, לאט לאט. שתיים, שלוש, ארבע, למלא את החזה אוויר, אצבעות פונות קדימה, מבט פונה קדימה, אחרון חמש, בעזרת השם יהיה בסדר. תודה רבה, תודה רבה יעד. תודה שלמים.